מי שקיים מצוות ציצית. כמה עבדים הולכים להיות לו? פרעה עושה חשבון שהולכים להיות לכל אחד שהיה לו ציצית בגדו, 2,800 עבדים. אני אמרתי, אני בעזרת השם את אובמה לוקח, הוא שלי שאף אחד לא שים עליו עין, אני לוקח את ביידן, לא יודע מה יכול לעשות, תן לו את כל השירותים כי הוא זקן, אני אקח את כל המדרובים האלה, שיהיה בהם ומלכים ומנייך ושחק יותר מניקותייך. 2,800 עבדים, ואיך החשבון? כתוב שם, והחזיקו 10 מלשונות הגויים בכנף איש יהודי. 10 מלשונות הגויים. כמה גויים יש? 70 אומות. 70 כפול 10? 700. כל אחד יכניס, מחזיק בכנף איש יהודי. כמה כנפות יש לי? 4. 4 כפול 700? 2,800. אני לא יודע איפה אני אכסן אותם. רק לאכסן את 2,800 עבדים, אני לא יודע מה יהיה. תאר לך כמה בתים יהיה לי. רק להחזיק אותם, אני צריך איזה קריה. אתם יודעים מה זה 2,800 עבדים? אתם חשבתם פעם כמה זה 2,800 דיירים? זה צריך רחוב. זאת אומרת, רבותיי, שיהיה לי כמה רחובות בשבילי, ועבדים, אתה יודע, זה יהיה מה... אתם מבינים מה בן אדם הולך לקבל על המצוות שהוא עושה לעתיד לבוא. רבותיי, כל יהודי צריך לדעת להיות גאה. יש לי ציצית! אני מניח תפילין! אני לא עצלן! אני לא עצלן! רבותיי, אנשים עצלנים להניח תפילין, יש להם תירוצים מפה ועד אחר כך. עצלנים נשים ציצית, תירוצות מפה ועד אחר כך. פעם אמרתי למישהו, תגיד למה לך ציצית. אומר לי, למה, מענישים על זה? אומר לי, למה, אתה עובד רק על פי עונש? שאל אותך שאלה. עכשיו הגיע לארץ ביל גייטס, ג'וזף פזוס, לא יודע, אחד מעשירי העולם, ואומר לך, תשמע חמוד, בואי נע. אני מאוד התלהבתי לראות ברחוב אנשים ציציות בחוץ, וזה מאוד יפה. מי שישים מעכשיו ציצית, מקבל $2,000 לשעה. אתה שם ציצית? מה זה שם? אפשר שתיים? אני רוצה לשים כמו הרב קוק. 50 ציציות, ככה. אתה צריך חשבון מהי, 50 כפול $2,000. בואי נה, בשנייה יש לך $100,000. אתה מסודר על הכיפה. מה זה, כל שעה $100,000? אתה בחודש קונה את ירושלים. בואי נה, זה חתיכת סכום. ואני שואל, לא $2,000, $10,000. לא 10, 100,000. לא 100,000, מיליון דולר לדקה. זה לא מיליון דולר ולא מיליארד דולר. קח את כל הכסף וזהב שיש בעולם, זה לא מספיק. ולא רק זה, כתוב שמצוות ציצית שקולה ככל המצוות כולם. כך כותב מרן בשולחן ערוך. שנאמר, ראיתם אותו וזכרתם את כל מצוות השם ועשיתם אותם. קו הזיהוי. הזיהוי של יהודי זה הציציות שלו. הבגד שלי הוא לא כמו בגד של גוי. אני הולך עם ציצית.